היי אחי, היי אחותי, נמאס לך מהבחירות האלה? נמאס לך מכל הפוליטיקאים שלנו? נמאס לך מכל הבטחות השווא שכל מפלגה מבטיחה לנו שוב ושוב ושוב, ועוד שנתיים שוב. נמאס לך לשמוע על שינוי, אבל לא לראות את זה בפועל? היי את, היי אתה, את חושבת לשים פתק לבן בקלפי? אתה רוצה למחות נגד המערכת עם הצבעה לכלום, לכלום. תחשוב שוב, יצרי, יש פתק לבן שהוא לא לבן. יש מפלגה שלהכניס אותה לכנסת זו המחאה האמיתית. מפלגה של נשים, ועוד חרדיות. מאיפה הן הגיעו בכלל? שנמאס להן להיות שקופות, שלא מתנצלות ולא מוכנות לוותר. מפלגה שתשנה את מערך הכוחות בכנסת. מפלגה שתכריח את כל המפלגות, בסיבוב הזה וגם בבא אחריו, להתחיל לספור אותנו. פשוט כי אישה. אמרנו לחכות. המהפכה מתחילה כאן. בזכותך. בזכותך. ובזכותן.